אז סטייק ב-40 שקלים לקילו, או 50, או 55, לא חשוב, אבל סטייק במחיר כזה זה הגיוני? אז כן, זה הגיוני, אם אתם עושים קצת עבודה על הסטייק, אתם יכולים לקבל פה תוצאה מטורפת בעצם. אז את הנתח הזה, שזה נתח של סינטה, כשר כמובן, קניתי מאושר עד, במבצע ב-40 שקלים לקילו. ואתם שואלים את עצמכם מה? אז אני כבר התנסיתי עם הנתחים האלה, גם עם האנטריקוט וגם עם הסינטה, העדפתי את הסינטה ולכן קניתי אותו שוב. זה נתח כמובן לא משויש, עם הרבה פחות שומן מאשר אנטריקוטים, אבל מה עושים כדי שנתח כזה יצא טעים, אכיל, נתח כזה שאני אוכל אותו הרבה פעמים בצהריים יחד עם הילדים וכאלה, סופר רך, סופר טעים, מה עושים בעצם? אז צריך לעשות הכנות, אין מה לעשות, לא ב-40 שקלים מאוד יהיה קשה לקבל תוצאה טובה, מיד ישירות בחיתוך ובצלייה, אז אנחנו עובדים בשיטה שנקראת סו-ויד, שזה שימוש במתקן הזה ובשקיות ואקום, כדי לתת לסטייק איזושהי פעולה של ריכוך. אז מה עושים? הכי פשוט בעולם. השלב הראשון, כמובן מוציאים אותו, אני כבר ניקסתי טיפה את הנוזלים, ומוציאים ומבצעים חיתוך של החתיכות. קודם כל, ננקה טיפה את החלקים הפחות טובים, שזה מעין החלקים האלה של כמו שומן וחלקים שהם יותר קשים. אפשר לחתוך, אפשר להשאיר, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, אני אוהב להוריד את זה. עכשיו אנחנו מבצעים חיתוך של הנתחים, כל אחד יעשה איך שנוח לו, אני חותך בערך סדר גודל של בין אצבע וחצי לשני אצבעות, צורה כזו, אוקיי, אני אראה לכם את הסטייק. אוקיי, זה בערך, כמובן זה הנתח הראשון, הפינה, אז זה יהיה פחות, אבל זה בערך הנתח, סדר גודל של כשתי אצבעות, ומניחים אותו בצורה מסודרת, וככה מבצעים חיתוך של כולם. השלב הבא, זה השלב של העבודה עם הסו-ויד עצמו. מה אנחנו עושים ומה המהות ומה ההיגיון של העניין? שקית, שאליה אנחנו מכניסים את הסטייקים, תכף נסביר גם איך, מבצעים פעולת ואקום ואיתום, ואז מעבירים לבריכה של מים חמים, תכף תראו, אוקיי. השלב הראשון, מניחים את הסטייקים, מנקים אותם ומייבשים אותם בצורה טובה. עכשיו כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, חלק יטבלו, חלק לא יטבלו, חלק ישימו עם מלח, חלק ישימו בלי מלח. אני עושה פעולה פשוטה של שום גבישי, פלפל שחור וקצת מלח, אוקיי? אני הופך, את המלח אני אשים רק על צד אחד, אני לא אוהב לשים גם הרבה מלח, לא רוצה שיתייבש. ברגע שהבשר מטובל, יחסית יבש ומוכן, אנחנו לוקחים שקית של סו-ויד, מי שירצה מוצרים לסו-ויד, כמו מכשיר הסו-ויד עצמו, מכונה שמבצעת איתום וסגירה של שקיות, ושקיות עצמם יכול לדבר איתי בפרטי, אני אשלח לו. השלב הזה זה השלב של הכנסת הבשר. עכשיו מה ההיגיון פה? אנחנו לוקחים בשר שהוא בשר פחות איכותי, בשר שאולי יכול להיות יותר קשה, בשר שהוא יותר סיבי אולי, כי הוא יותר זול, זה לדוגמה סטייקים שמגיעים מפרגוואי לדעתי או ברזיל, והם פחות טובים מאלו שמגיעים מארגנטינה, עוד פעם, לא מומחה על פניו, אבל זה הפעולה. ואז מה אנחנו עושים? פעולה של הכנסת הסטייקים לתוך השקית, ובישול שלהם בעצם בבריכת מים בטמפרטורה מדויקת. המכשיר הזה עושה סירקולציה למים, ושומר על טמפרטורה מדויקת ומוגדרת. אנחנו מבשלים את הסטייק בעצם מבלי להכניס אליו נוזלים, ואז כשהוא מסתיים את הפעולה בעצם, סדר גודל של בין שעה ורבע לשעה וחצי אני אוהב לעשות, אוקיי? אני עושה מדיום, מדיום זה אצלי 59 מעלות, זה הטעם שאני אוהב, כל אחד יעשה פחות, יותר מעלות, פחות מעלות, שוב אפשר, אני לא מומחה, אבל יכול לשלוח לכם איזשהו תרשים כזה, ואז כשהוא יוצא בעצם הוא מוכן, מה שנותר לעשות זה צלייה, אוקיי? ואו אם אתם רוצים לעשות מראש את כל הנתח כמו שאני הולך לעשות, מה שאוכלים באותו רגע סבבה, מה שלא הולך לקרח והקפאה. אפשר להוציא את זה בכל רגע נתון, זה מבושל, לתת לו רק להפשיר, לתת לו מכה של חום כדי לתת לו את הקרסט, וזה מוכן. אז הסטייקים פה בצורה כזו, ואז אנחנו עוברים לשלב של הוואקום, בואו תראו אותו. יופי, אז את הסטייקים שלנו אנחנו בעצם לוקחים, מכניסים לתוך המכונה, יש מלא מכונות, יש לי גם פה עוד מכונה, את המכונה הזו אני פשוט יותר אוהב, מכניסים פנימה, אוקיי? אראה לכם טיפה יותר בצורה ברורה, אוקיי, ככה מעולה. מכניסים פנימה, סוגרים ואומרים לו מה אנחנו בעצם רוצים לעשות, אני רק יוצא טיפה מהאוויר לפני, הנה מעולה, ואני אומר לו, תעשה פעולה של ואקיום וסגירה. הוא בעצם מייצר ואקום, אתם רואים? ובסיום הפעולה אנחנו מקבלים שקית מבוקמת לגמרי. מדהים. מה קיבלנו בעצם? קיבלנו שקית
מבוקמת, כמו שאתם קונים נגיד בחנות, אתם מכירים את זה, שאתם קונים את זה? יפה מאוד. השלב הבא, אני הגדרתי כבר את המתקן, הגדרתי את המעלות המבוקשות, זה השלב שבו אנחנו מכניסים לתוך מתקן הסוביד עצמו. מה נדרש? נדרש איזשהו כלי, נדרש המכשיר שמבצע את החימום ואת הסירקולציה, ואת השקיות כדי להכניס את המוצר פנימה. לוקחים, צריך שיהיה שקיות ספציפיות לסוביד, כי אנחנו לא רוצים שהשקית תתחמם ותפלוט רעלים וכו' וכו'. מכניסים פנימה, דואגים שהכל יהיה פנימה, יש כאלה שגם שמים משקולות וכאלה, פה אתם רואים זה כבר בפנים, סוגרים ונותנים לזה לעבוד שעה וחצי. טוב, אז עברה בערך שעה ורבע, ועכשיו אנחנו נוציא את הבשר החוצה, ואני אראה לכם איך זה נראה, בינתיים השמש הגיעה לפה, זה לא אידיאלי, אבל זה מה שיש. אז כמו שאתם רואים, זה יוצא בצורה כזו, רגע, את הראשון אני אוציא, אני אראה לכם כבר את השני. זה יוצא בצורה כזו, מה שאתם בעצם תראו, זה שהנתח הוא בעצם מבושל לגמרי, הנה עוד הנוזלים שלו והמיצים הטעימים שלו, אפשר גם אותם לצמצם עם יין או מה שתרצו, אבל הנתח הוא אפוי בעצם לחלוטין, ומה שנשאר זה רק להעביר אותו לצריבה על הגריל, ואני אראה לכם איך. זהו, והסטייקים עולים על האש, על העוצמה הכי גבוהה, לתת את המכת אש הזאת, כי כמו שאתם זוכרים, הסטייק בגדול מבושל בפנים, ואנחנו הולכים על זה. השכמה חזקה מכל צד, אין פה זמן, זה לפי המנגל שלכם וכאלה, תנו מכת חום, תנו את הצריבה הזאת ומוציאים. והופכים. זאת הצריבה שאנחנו רוצים, שתוציא לנו את כל הטעם, מי שאוהב יכול לתת לזה סיבוב כמה שניות לפני, כדי שיהיה לנו ריבועים. לי זה סבבה. וכל אחד ישאיר כמה שהוא רוצה, אני כבר מוציא, אני לא רוצה שיהיה לי אובר, אני מקווה שזה יישאר במדיום, מקסימום זה יהיה מדיום וול וזה גם סבבה לי. אנחנו רגע מוציאים את הסטייקים לנוח. תחשבו כמה סטייקים יש לנו פה בהרבה פחות אפילו אם יש פה 1.5 קילו, אין לנו פה את ה-60-70 שקל שזה הזיה, תראו את הפלטה המטורפת הזאת, ירקות אתם יודעים כבר, כל השאר זה פשוט הזיה, בואו ניתן לזה רגע לנוח, דקה-שתיים ואז נראה מה הטעם של זה. טוב, אז זה החלק המבאס שהמיקרופון הפסיק לעבוד, אבל בואו, התמונות מדברות מעד עצמם, אתם רואים את הפלטה המטורפת הזאת שעלתה כלום כסף, הסטייק נחתך כמו חמה, הסטייק יוצא רך, עסיסי, ג'וסי, תראו את התמונות, באמת טעים, פצצה של טעם בפה, בזול, לכל מי שבתזונת קיטו, רוצה לאכול עם המשפחה, צהריים ערב, באמת בגרושים, אני ארז מקונים נכון, כל מה שתרצו, דברו איתי בפרטי, המלצות, מוצרים וכו', תעשו טובה לי ובעיקר לעצמכם, שימו עוקב, ביי ובתיאבון.